עוד? אני רואה שכבר סיימת את העין. זה לא עין, זה דשא. ומה אכפת לך? זה לא ילדותי? טוב, אני מצטערת שאמרתי את זה בכל רם. אז את מביאה לי 650 דולר? דוד, אני ממש שמחה שאתה שם לעצמך מטרות, אוקיי? ואני באמת אעזור לעשות הכל כדי שתצליח. רק לא במה שאתה רוצה. רוצה להיות הכי טוב בעולם במשהו, מה הבעיה בזה? שעולם השתנה. אני זה שמביא לכם הוכחות להתחיימות הגלובלית. אני יודע שהעולם השתנה. דוד, אם אתה רוצה את העזרה שלי, אתה חייב להפסיק מיד עם כל הספרים, והשחמט, והצופים, והפאזלים, ולהיות איפה שהכל קורה. את רוצה שאני אעבור לתל אביב? לאינטרנט! תתחבר לרשת, בן אדם. הנה, פה, במחשב. ואם כבר, אז עדיף שתהיה פה, וגם פה, ביחד. ככה מאבדים ריכוז ומקבלים ADHD. נו, ומי אמר שזה רע? עובדה שלרוב הילדים יש את זה. אולי בגלל זה כל מיני ילדים מרוויחים מיליונים. אני לא רוצה מיליונים, אני צריך 650 דולר כדי להגיש בקשה. דוד, אתה יודע שהיום ברעיונות עבודה כבר לא בודקים כמה הוצאת בפסיכומטרי, אלא בודקים כמה עוקבים יש לך? אם אתה רוצה את ה-650 דולר אליהם ממני, תפסיק להתווכח איתי, ובמקום הפאזלים האלה תפתח חשבון טוויטר וטלגרם, ותכתוב פוסטים ותטג את הבן של ראש הממשלה, ותצלם את אבא שלך נוחר על הספה, כל דבר, משהו שיגיע לגיא לרר. אין מה לעשות, דודוש, אם אתה רוצה להיות מישהו בעולם הזה, אתה חייב לקחת עצמך בידיים ולהתחיל לספור לייקים.